שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי בעברית. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. תודה, תודה לכל התומכים, כמה פטריונים חדשים שתומכים בערוץ הזה, מאוד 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 מודה לכם. היום אנחנו חוזרים לסין ולמודל Y, מפני שמתברר שהטסלה סין הגיש שם בקשה מהממשל הסיני לייצור של 5 דגמים, 5 וריאנטים, אסור להגיד את המילה הזאת, 5 דגמים של טסלה. עכשיו בוא נראה, טסלה מודל Y, עכשיו בוא נראה מה היא נותנת עכשיו. אפשר להזמין טסלה מודל Y בכל אירופה, אני מקווה שבישראל זה יגיע בקרוב, והם כמובן מיוצרים ונמסרים מסין, יותר מאוחר מברלין. אבל עכשיו, סליחה, בסין, אני תכף אגיד לכם על משהו על הדווח שהם אומרים, אבל יש סטנדרד רנג' של 525 קילומטר דווח, יש את הלונג רנג', הסטנדרד רנג' בדווה זה רק מנוע אחד, יש לונג רנג', שזה כמובן דואל מוטור 564 קילומטר, ויש את הפרפורמנס שזה 566. עכשיו, מעניין מאוד, אני אראה לכם כל מיני צילומים של הבקשה, זה הכל בסינית, אבל נתרכז רק בטווח של הדגמים שהיא רוצה להוציא, זה דגמים סטנדרטיים. אני אדבר גם על הדווח המשוער וגם על הגודל של הבטריה. הנה אחד של 525 קילומטר טווח, אוקיי? הנה עוד אחד של 545 קילומטר טווח. יש לנו את ה-594, כמו שדיברנו מקודם. יש לנו גם את ה-566, שזה הפריפורמנס, ויש לנו את הדגם הזה שהוא 640 קילומטר, אוקיי? אז מה שטסלה סין עושה, קודם כל היא מייצרת לשוק הסיני, והשוק הסיני מתאים לו את הסטנדרד ריינג' מנוע אחד עם קילומטרים נמוכים, שהוא הרבה יותר שווה להם מבחינה כספית, מה שנקרא affordable, שווה לכל נפש. אז זה העניין. גם תחרות עצומה בסין. סין זה המקום ראשון בעולם של מכוניות חשמליות. וכמובן שהממשל הסיני, כמו כל ממשל קומוניסטי, תמיד מעדיף את הייצור שלו, אבל טסלה מתאימה את עצמה, מורידה מחירים ונותנת יותר אפשרויות, יותר דגמים לשוק הסיני. עכשיו, איך זה ישפיע על השוק האירופאי ועל השוק במזרח התיכון של ישראל? אני מקווה שכל הדגמים האלה תהיה להם אפשרות להיות, להימחר ולהימסר גם באירופה וגם בישראל, שזה רעיון מצוין. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. כל הדווחים שנתתי לכם, מ-525 עד 640, אני לא יודע איזה סטנדרט, כנראה זה הסטנדרט הסיני, אבל זה לא נכון, זה לא אמיתי. הבטריה היא תהיה בין 60 קילוואט שעה ל-78 קילוואט שעה, תלוי בגודל ובמהירות ובמנועים, אבל הדווחים המשוערים האלה הם לא נכונים, זה הרבה פחות. אני הייתי אומר משהו כמו 440 עד 480 קילומטר לכל הסטנדרטים למיניהם, ו-550 עד 580 קילומטר לדווחים על ה-Long Range ואולי הפריפורמנס, משהו כזה. זה, אני לא יודע מאיפה ממציאים את המספרים האלה, אבל זה לא הגיוני, וכל אלה שיש להם טסלה מודל 3 בארץ, אתם יודעים בדיוק על מה אני מדבר. בין הדווח המשוער לדווח האמיתי יש תמיד הבדל גדול, תלוי במהירות, במיזוג, בעליות, ירידות, אתם יודעים את זה. אז לא משנה, מה שאני מנסה להסביר, שטסלה מודל Y בסין ויותר מאוחר בגרמניה הולכים לתת הרבה יותר אפשרויות. בארצות הברית הייתה אפשרות של סטנדרד ריינג', זה היה בדיוק 5 דקות וזהו. בארצות הברית יש פשוט את הלונג ריינג' ואת הפריפורמנס, זה הכל. המרחקים פה הם עצומים ואנשים אוהבים לנסוע וזה בסדר. באירופה, סין, ישראל, שאנשים הם יותר מה שנקרא לוקל, אפשר להגיד שזה באמת באמת מתקבל על הדעת, באמת מתקבל על הדעת, make sense מה שנקרא, שיהיו הרבה יותר דגמים של standard range, של פחות קילוואט שעה לבטריה, פחות מהירות ופחות טווח, וכמובן מחיר נמוך יותר, זה כל העניין, מחיר נמוך יותר כדי שיותר אנשים יקנו את זה, וזה מספיק. טסלה מודל Y זה רכב שיהיה הנמכר ביותר בעולם. אני אומר לכם, בתוך פחות מ5 שנים, וזה גם הרבה. בכל העולם, זה פשוט
the perfect car. אז אם אתם רוצים לחכות, זה אני מאוד ממליץ, אם לא, טסלה מודל 3 זה מצוין, כמובן זה בסדר, אבל זה מאוד מאוד מעניין איך זה הולך להתפתח, ואני מקווה שכל הדגמים האלה, בעיקר הדגמים הסטנדרטיים האלה, תהיה אפשרות גם לקנות אותם בארץ ובאירופה. תודה שצפיתם, נמשיך לעדכן.